היי תלמידות יקרות שלי, כמו שהבטחתי לכן, אנחנו נלמד דרך האינטרנט תנועות ומערכי שיעור שלי. קוראים לי רוחה, וזה יהיה מערך שיעור ראשון שלנו. אנחנו נלמד את התנועה של טק, טק, טק לצדדים. זה אחד התנועות הראשונות שאנחנו לומדים במחול המזרחי. אז התנועה היא מתחילה ככה, מצד ימין לצד שמאל, מצד ימין לצד שמאל. זאת רק ההתחלה. כאשר צד אחד אנחנו מרגישים את המתיחה, אם לא מרגישים את המתיחה אז לא עשינו נכון את התנועה, בצד השני אנחנו מרגישים את הכיוות. אוקיי? עכשיו התנועה באה מהאגן. טק, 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 טק. מהצד, טק, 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 טק. לאחור זה נראה כך. טק, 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 טק. ומהצד הזה, טק, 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 טק. שוב פעם, טק, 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 טק. אפשר כמובן בהליכה. טק, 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 טק. אוקיי, ועכשיו אנחנו נעשה את זה עם מוזיקה. אפשר גם בכפול. אז יאללה להתכונן, בהצלחה, אוהבת. ביי, מערך שלי בדרך אליכם.